המביא גט מחוץ לארץ, צריך לומר בפני נחתם, בפני נחתם. למה? לפי רבה, כדי להעיד שנכתב כדת וכדין, לפי רבה, בגלל העדים, אולי העדים אינם מוכרים בארץ ישראל. כלומר, זה לא בגלל קדושת ארץ ישראל, או מצוות תלויות בארץ, אלא בגלל, או בגלל שזה רחוק, או בגלל שמחוץ לארץ לא בקיאים כל כך. זה לא דין עצמי מחוץ לארץ. זה בגלל המרחק הגיאוגרפי, או בגלל הבעיה הדלות. אחר כך, רקם, גם רקם. רקם זה הקצה המזרחי, צפוני-מזרחי, בפינה, למעלה, ימינה. רקם היא בקצה, תמיד יש שאלות של קצה, אם הקצה שייך לפה או שייך לשם, הקצה שייך לשם. אבל התוספות, דיבור המטריד אשקלון, אומר לא, רקם זה כן ארץ ישראל. אז למה צריך לומר לפני יחתם ויחתם? כי זה רחוק מהיישוב ומהישיבות ומבתי הדין, כלומר דלים, דלים בתורה. לכן אבל בשביל זה ארץ ישראל צריך לפניו נכתב ונכתב. כלומר, כל הדינים האלה לא ממש קשורים לקדושת ארץ ישראל. לגבי קדושת ארץ ישראל עצמה, יש ארבע מדרגות. כיבוש עולה מצרים, כיבוש עולה בבל, לא כיבוש בכלל, לא כיבוש בכלל, כיבוש עולה מצרים, כיבוש עולה בבל, כיבוש צהל. כיבוש, לא היה כיבוש בכלל, זה לא ארץ ישראל. כיבוש עולה מצרים, קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. כיבוש עזרה, קידשה לשעתה, קידשה לעתיד לבוא. כיבוש צהל זה כיבוש. גם במקומות מהסוג הראשון שהם בכלל לא ארץ ישראל, וגם במקומות שהם ארץ ישראל, אבל לא נכבשו על ידי עזרה, ונכבשו על ידי צהל. כמו שכותב הרמב״ם, שכל מקום, כל מקום אשר תדרך, תדרוך כף רגלך, זה שלך. בהתחלה ספר דברים, גם ארץ ישראל, גם מקום אשר תדרוך. ככה כותב הרב אהרון סולובייצ'יק, שכל המקומות שכבש צהל במלחמת השחרור, במלחמת ששת הימים, זה ארץ ישראל. לגבי מצוות תלויות בארץ, כל מה שאנחנו דנים כאן זה מצוות תלויות בארץ, שמיטה, תרומות, מעשרות וכו', אבל הקדושה העצמית של ארץ ישראל, אומר הכפתור בפרח, לא דנים בזה. קדושה עצמית מבריאת העולם זה קדוש. השאלה אם מקיימים מצוות תלויות בארץ או לא. אז יש תנאים, רוב עם ישראל נמצא
לא נמצא, רוב השבטים, לא רוב השבטים, כל מיני תנאים. אז יש קדושת ארץ ישראל העצמית, ומי שגר שם מקיים מצוות יישוב הארץ. יש קדושת ארץ ישראל לגבי מצוותיה, שזה תלוי אם היה כיבוש או לבבל. ויש מקומות שלא היה כיבוש או לבבל, ובכל זאת חכמים חייבו מסיבות שונות. להפריש תרומות ומעשרות מדרבנן וכו'. כן, עשינו סדר. כפתור ופרח, רבי אשתוכיה פרחי, קדושה עצמית של ארץ ישראל וקדושת ארץ ישראל למצוותיה. קדושת ארץ ישראל למצוותיה, לא ארץ ישראל בכלל, כיבוש עולי מצרים, כיבוש עולי בבל, כיבוש סל. כיבוש עולי בבל וכיבוש סל חייבים. יהודה ושומרון, יש ריבונות ישראלית מלאה, גם על פי החוק הבינלאומי, גם על פי המציאות. אלא מה? יש שם פירי אדם? פירי אדם. יש על פני כל כדור הארץ. פעם הייתי בעיר מרסיי, בצפון, בדרום צרפת. יש שם 2 מיליון ערבים שגרים מעבר לרחוב הראשי של מרסיי, הנקרא לקנובייר, או במבטא דרום צרפתי לקנובייר, ומעבר לרחוב הזה יש 2 מיליון ערבים. המשטרה לא נכנסת שם. טוב, היא יכולה להיכנס, היא לא תצא. אם היא צריכה להיכנס, צריך להביא שם איזה מין חטיבה שלמה. אז זה לא צרפת? אתה חולק על קדושת צרפת? אמר לי שם צרפתי, אדוני הנכבד, אני גר בארץ הזאת, בעיר הזאת, משנת 1262, ותראה מה עשו מהעיר שלי, שאני לא יכול להיכנס. לך לפחות, אדוני, יש לך לאן לנסוע. לארץ ישראל, לי אין. אוי, איזה מסכן, נאסוף כסף בשבילו. אבל לא בגלל זה, זה לא צרפת. אלא יש שם פירי אדם. בכל מדינות העולם יש אזורים עם פירי אדם. אז בגלל זה, זה לא ריבונות. מה? גם עזה זה שלטון ישראל. ואנחנו עושים שם מה שאנחנו רוצים. לפעמים יותר קשה, לפעמים יותר קל, כמו בפעם הקודמת, שניצחנו אותם. אנשים לא יודעים איך ניצחנו אותם. כסף. כסף. חיסלנו אותם כלכלית, טוטלית. זה ניצחון. עוד פגז, רבע פגז. גם חיסלנו להם את כל המערכות וכו'. זה שלנו. אלא יש שם הרבה פירי אדם. אז איפה שיש פירי אדם, זה לא ארץ ישראל. איפה זה כתוב? זה מקום לא נעים. גם פה יש הרבה פירי אדם באזור. אלא הם יושבים בשקט. כן? למה לא סיפרו? כי מפחדים. בסדר, זה לא הנושא. אבל תכלס, זה הריבונות שלנו על פי כל החוקים. נחזור לענייני. כן. אם זה שטח מפורז, אז זה לא שלטון שלנו. אבל עד עכשיו, אבל זה ארץ ישראל כי זה כיבוש עולי בבל. עוד פעם, כיבוש, לא כיבוש, זה של צה"ל, זה רק במקומות שהם לא ארץ ישראל בכלל. נחזור לענייננו. עבר הירדן מתחלק ככל דבר בצה"ל לשלושה חלקים. צפון עבר הירדן,
אמצע עבר הירדן, דרום עבר הירדן, צפון עבר הירדן, ארץ ישראל, מרכז עבר הירדן, מחלוקת, דרום עבר הירדן, לא ארץ ישראל. עכשיו מדברים על מצוות תלויות בארץ. צפון עבר הירדן זה נקרא הגלעד, או בעברית מודרנית הגולן. הגולן נכבש על ידי משה רבינו מסיחון ואוג. אף על פי זה ארץ סיחון ואוג, אז מה הבעיה? זה משה רבינו כבש, זה שלנו, זה כיבוש עולה מצרים, וגם עזרא כבש בזמנו. לכן הגלעד הוא הגולן, הוא שלנו עם קדושת ארץ ישראל. כיבוש משה רבינו, כיבוש עזרא ואישור של טראמפ. נכון? הוא אישר. מישהו מתווכח עם טראמפ. מרכז הגולן, מהכנרת עד ים המלח, זה שייך לעמון ומואב. אבל עמון ומואב טוהרו בסיחון, כי אל תעצר מואב, אסור להילחם. אבל זה שלנו, אז איך זה לא נילחם? נכבשו על ידי סיחון ואוג, ואנחנו כבשנו מסיחון ואוג. עיין ספר שופטים יפתח, שאומר, יש לכם בעיות? אתם עמון ומואב איתי? אני לא מכיר אתכם. מאיפה אתם באים? אני לא כבשתי מכם, אני כבשתי מסיחון ואוג. יש לכם טענות? הנה הטלפון של סיחון ואוג. אני, אם סיחון ואוג יפנה אליי, יש לי מה לענות לו. אבל אני לא כבשתי מכם. כאילו יגידו הערבים, כבשתם את הארץ. אנחנו כבשנו מכם את הארץ? אתם הייתם שליטים על הארץ הזאת? הטורקים היו שליטים. אנחנו כבשנו מהטורקים. אנחנו, עם הבריטים. יש לכם טענות? תפנו לטורקים. בסדר? אם תצאו חיים, יהיה נס. אנחנו לא מכירים אתכם. מי אתם? מה אתם? זה מה שענה יפתח. אלא מה? אלא מה? זה לא ברור שעזרא כבשו. תוספות יבמות, ט"ז עמוד א', דיבור המטריל המון. ספק, מחלוקת. על משה רבנו אין מחלוקת. על יפתח אין מחלוקת. אבל לעזרא יש מחלוקת. לכן, מהכנרת עד ים המלח, זה מחלוקת. מים המלח, זה עכשיו בשליטת ירדן. שוב, לא מדובר פה על קדושת ארץ ישראל. זאת לא עוד בארץ. מן ים המלח למטה, דרומה, גם שם יש ירדן, זה של עמון ומואב, ולא טוהרו בסיחון, כי סיחון לא כבש את זה. ולכן, גם אנחנו לא כבשנו את זה. משה רבנו לא כבש, יהושע לא כבש, וגם עזרא לא כבש. זה, אין שם מצוות לא דברץ. נפקא מינה, יבו פירות, לא יודע, שמיטה, קונים פירות מירדן, לא יודע מה. עשינו סדר. האם עבר הירדן, עכשיו אני חוזר לקדושת ארץ ישראל, זה אותה קדושה כמו הצד הזה של הירדן? לא. שלוש קדושות. יהודה, גליל, עבר ירדן. וכמובן, הכי קדוש ביהודה, ירושלים. והכי קדוש בירושלים,
העיר העתיקה. והכי קדוש בעיר העתיקה, הישיבה. והכי קדוש בישיבה, הבימה. ומי יושב על הבימה? טוב, הקיצור, זה לא נכון. פה זה לא העיר העתיקה. זה מדרבנן. אה, זה מדרבנן? זה יותר טוב, רבנים לומדים פה. זה מדרבנן. זה מחוץ לחומות. לא משנה. מדרגות. למשל, אוויר עד ארץ ישראל מחכים בעבר הירדן או לא? תשבץ, ג' רשיוד, לא ברור. שאוויר עד עבר הירדן מחכים. על כל פנים, מי שגר בגולן הוא הרבה יותר חכם ממי שגר בניו יורק. זה בטוח. אבל לא כמו מי שלומד פה. האם כל השרוי בארץ ישראל שרוי בו לא אבון? דיון. האם משה רבנו נקבר בארץ ישראל? בעבר הירדן. אבל כתוב שהוא לא ייקבר, אז רואים שעבר הירדן זה פחות. ויש בגמרא נדרים על אחד שכעס. וכמעט הרג את חברו. אומרת הגמרא, איך הוא הרג את חברו? רוב כעס. הרי כתוב ונתן לך השם לב רגז בגלות, לא בארץ ישראל. עוד לא עברו את הירדן. כלומר, בארץ ישראל אנשים רגועים. לא כועסים, בעבר הירדן כועסים. האם שם רן קילומטר ארוך, שכחתי איזה דף זה, כ"ב אולי, שם יש לב רגז, פה אין לב רגז. נחזור לרקם, שהוא על הגבול, לפי התוספות. הגבול הוא פה או שם? כמובן, השאלה הזאת נשאלת על הים ועל הירדן, הירדן, שהוא הגבול בין עבר הירדן ועבר הזה של הירדן. מה דין הירדן עצמו? האם הירדן הוא הצד הזה או שהוא הצד הזה? מחלוקת, תנאים. נפקא מינה, אם הירדן זז, אם הירדן הוא בעצמו ארץ ישראל המערבית, זה לא משנה אם הירדן מתייבש או לא מתייבש. אבל אם הירדן הוא לא, כשהירדן מתייבש, ארץ ישראל זזה. כן, לא. זה נקרא במשנה הירדן שלקח מזה ונתן לזה. ויש פיתולי הירדן שמשתנים. אז הירדן לוקח מארץ ישראל, נותן לו חוץ לארץ, לא חוץ לארץ ממש, עבר הירדן. תלוי איפה בירדן. האם זה הירדן מעל הכנרת? יש ירדן מעל הכנרת? לא. אם זה הירדן מהכנרת עד ים המלח, או מים המלח למטה. למטה יש ירדן? גם לא. אם כן, הירדן הוא מהכנרת עד ים המלח, למעלה יש מקורות. אז הירדן לוקח מפה, לוקח מפה. מה הדין? הגבול זז. מצוות תלויות בארץ זזות. אותו דבר הים. הים, ים התיכון, הוא הגבול של ארץ ישראל. לא. זה כבר בדף ח' עמוד א'. זה ב' עמוד א', זה ח' עמוד א', מטורי אמנון עד נחל מצרים.
כלומר, מותחים קו, סוגרים. וכל המים הטריטוריאליים האלה הם ארץ ישראל, כולל איים. זה מחלוקת תנאים. יש אומרים, הגבול הוא כזה, קשת מתוחה, יש אומרים, קווים מקבילים. לכפי הקווים המקבילים, ג'רבה זה ארץ ישראל. אבל אין הלכה כמותה. לכן מי שנולד בג'רבה ועלה לארץ, צדק. אבל החתם סופר אומר שלעתיד לבוא, הלכה תהיה שהגבולות יהיו כאלה. אז לעתיד לבוא הוא יוכל לחזור לג'רבה? כן, יוכל לחזור לג'רבה. נקים סניף של הישיבה. מה זה בג'רבה? בארץ ישראל. למה זה לא ג'רבה? ג'רבה חלק בלתי נפרד מארץ ישראל. מה זה פה? כי זה בתוך. אבל כרגע לא. אבל מה יהיה אם אתה מגדיל, אם אתה מזיז את היבשה? איך מזיזים את היבשה? זה פה אנשים לא יודעים, לומדים כל היום, כל הלילה. בונים מרינה. מרינה, שמים עמודים, בטון, ונכנסים לתוך הים. אם המרינה עוברת את הקו הנטוי, את הקו האווירי, מה יהיה? הקצה של המרינה, כמובן לא באמצע, קצה למעלה, למעלה, למשל, עובר את הקו. אז הקצה של המרינה הוא לא יהיה ארץ ישראל. אלא אם כן אתה מחליט שאיפה זה אדמת ארץ ישראל, זה אדמת ארץ ישראל. מחלוקת הפוסקים. לכן, אם המרינה מאוד צפונית, אל תלך לקצה של המרינה. אז מה אני אעשה? שב בישיבה, תלמד תורה. ומעשה שסיפר הרב, שכחתי שמו, שהיה רב פיקוד צפון. ובדק הפרשת תרומות ומעשרות בצה"ל. כל הפירות צה"ל מפריש. חוץ מבננות, ממושבה כנרת. שהרב מפריש. רב במושבה חילונית? ודאי יש לו כיפה חצי גרוש ודבר כזה. טוב, הלך לדבר עם הרב. ראה את הרב. יהודי, צדיק, ירושלמי, עם זקן, המחרוך, לומד, גמרא, אדם קדוש. שאל, מה עם הבננות? זה הירדן, והירדן זז. אז אני לא יכול להפריש מהבננות האלה על הבננות האלה. כי אולי הבננות האלה זה מצות לא בארץ, ואלה לא. לכן אני המצאתי דרך להפריש על כל, לא יודע איך זה נקרא, שיח בננות לחוד. אז כבודו אומר שאין בעיה. כשהוא אמר לו את זה, הרב התעלף. נפל על הרצפה מעולף. לא הצליח להעיר אותו, רץ לג'יפ, לקח חומר לעורר מעילפון, השפריץ. הרב התעורר, אמר, אנא, לא לקרוא לי כבודו. רק הקדוש ברוך הוא קוראים כבודו, לא לבשר ודם. כתב הרב הזה. מאז פגשתי הרבה רבנים. לא ראיתי רב שמתעלף כשקוראים לו כבודו, אבל רב שמתעלף שלא קוראים לו כבודו, פגשתי הרבה. טוב, עד כאן. כן. אילת? אילת זה שלנו. בגלל שלוש סיבות.
עיין מאמר קצר שלי, שלוש שורות, עיין מאמר של הרב דוד כהן, שלושה פרקים. א', יש אומרים שזה כיבוש עולי בבל. יש אומרים, אמנם אם זה לא כיבוש עולי בבל, זה כיבוש עולי מצרים, וזה כיבוש צהל. זוכרים? את הדגל עם דיו? לא היה להם דגל, כשקשו עם דיו. בגלל שלושת הסיבות האלה, אפשר לנסוע לאילת. ולפי זה גם צריך להפריש תרומות ומעצרות. בברכה. אבל, בגלל שיש שלושה נימוקים, אבל אפשר להתווכח. הנגב הדרומי, יש הרבה מקומות שלא צריך להפריש. היום מישהו אמר לי, שכחתי מה הייתה השאלה, אבל נמציא שאלה אחרת. אתה מוזמן אצל בן אדם ואתה לא יודע אם הוא יפריש תרומות ומעשרות. תפריש. הוא ייעלב, אני לא יודע להפריש, מה? אפשר לסמוך. א', אולי זה כן הופרש. ב', אולי זה של גויים. ג', גם אם זה של יהודים, אולי זה מאזור פטור מתרומות ומעשרות. ד', תרומות ומעשרות בימינו, כל מצוות תלויות בארץ, זה מדרבנן, כי אין רוב עם ישראל בארץ ישראל מסודר לשבטיו. ה', גם בזמן שמצוות תלויות בארץ מדאורייתא, תרומות ומעשרות מדאורייתא, זה רק יצהר, דגן ותירוש. שמן, יין, חיטה. אבל כל השאר זה מדרבנן. יוצא שזה תרי דרבנן, ספיק, ספיק, ספיקה. ספיק, ספיק, ספיקה. בתרי דרבנן, איך אומרים? הלוואי שכל השאלות של הרבנים תהיינה קלות כאלה. ומעשה! ואדם שבא לסוכה של הרב שלמה זוננן אוירבך בסוכות, כיבד אותו בפרי, הפריש ושם בצד. לקח הרב שלמה זוננן אוירבך מה שהוא שם בצד, ואכל. אמר, בל תשחית. יש חצופים, אה? יש חצופים. יש לו עוד שאלות? לא, לא. לגבי אדם. עזה. עזה. אז זה החלק בלתי נפרד מארץ ישראל. למה בנבט קרים הרב בירך ברור דיין האמת, אם זה עדיין נשאר תחת ריבונות שלנו? בירכתי ברור דיין האמת, כי זה קטסטרופה מה שקרה. ברור דיין האמת, מברכים על בשורה רעה. אז זה בשורה רעה, שגירשו את כל היישוב. נכון, זה תחת שלטוננו, אבל גירשו מעשרת אלפים אנשים. אבל לא בגלל שזה נקרא חרב, אלא בגלל הבשורה. כן, זה בשורה רעה. זה בשורה נוראה. כשיצאתי משם, נשקתי את החול. מישהו בא, אמר, ראיתי שוכב על האדמה. הוא אמר, אתה לא מרגיש טוב? אמרתי, נכון, אני לא מרגיש טוב. מדי אני לא מרגיש טוב. זה נורא ביום. כן. האם שאוויר על ארץ ישראל מחכים, זה גם בגוי שבארץ, שסתם לומד לימודי חול, הוא יהיה יותר חכם מגוי במיום? לא. צריך צירוף קדושת ארץ ישראל עם קדושת עם ישראל. שתי הקדושות מתחברות. אני לא שמתי לב שהגויים בארץ ישראל הם חכמים מי יודע מה. תסתכל ברחוב. אם היו חכמים, היו מפסיקים להציק לנו. אז הם לא חכמים. מה? סיני, לפי מה שיכול להיות, שזה ארץ ישראל. אבל אסור לטייל בסיני. וגם בעבר הירדן. בגלל שתי סיבות. א', זה לא תחת שלטון ישראל. ועיין, בגיטין, דף עין, זין,
שהחכמים היו מלווים חבריהם, היו נפרדים מהם במקום מסוים בצפון. כי שם היה יישוב גוי, עכו. חצי העיר יישוב יהודי, חצי העיר יישוב גוי. הכל שלטון גוי. אבל יישוב יהודי זה יותר מיישוב גוי. ודוד המלך אמר, כי גרשוני היום מסתפר מנחלת השם, לאמור עבוד אלוהים אחרים. ואיך אם מישהו אמר לו לעבוד אלוהים אחרים? אלא, הוא היה ברח לחוץ לארץ, זה כאילו עובד אלוהים אחרים. אבל הוא היה בגת, קריית גת זה ארץ ישראל, אבל זה תחת שלטון פלישתים. ארץ ישראל תחת שלטון פלישתים, זה נקרא עובד עבודה זרה. ולכן, גם סיני, גם עבר ירדן, זה תחת שלטון גויים, זה כעובד עבודה זרה. ב', זה מסוכן. המל"ל, מועצה לביטוח לאומי, כל הזמן מזהירים. אל תלכו לשם, זה מסוכן. זה מסוכן, יכול להיות טרור, ולא נותנים לצה"ל להיכנס. אם צה"ל נכנס, זה החתן שלי, חתן, אחותו נרצחה שם, בטיול בסיני. היא לא מתה מיריות המחבלים, אלא מאובדן דם. כי עד שהגיעו, היא מתה. ואם היה צה"ל יכול להיכנס, תוך שנייה היה מגיע מד"א ומציל אותה. זה מסוכן. גם זה מסוכן, גם זה מסוכן. אסור להסתכן. מותר להסתכן, אומר התפארת ישראל, סוף פרק ראשון של ברכות, מובא בפתרי תשובה, בשולחן ערוך יורד העקוף נון זין או משהו כזה, ללכות פיקוח נפש. מותר סיכון זעיר בשביל מצווה או בשביל פרנסה, בשביל טיול. אסור גם סיכון זעיר. גם בארץ ישראל אסור סיכון זעיר. תטייל איפה ש... לא יודע, חברה להגנת הטבע או משהו כזה. אומרים, אתה יכול לטייל. אל תיקח סיכונים. כל שנה אנשים נפגעים וזה. אל תסחה איפה שאין מציל. אל תטייל במסלולים לא מורשים. לא מסתכנים בשביל טיול ובידור ודברים כאלה. מה אתה אומר? אחרי שכבשנו, זה כבוש. אמרנו כבוש. כיבוש צה"ל. אבל מה אנחנו דנים בזה? אל תדאג. נחזור לסיני. איך זה השיר אחרי מלחמת נפסק קדש? יש שיר. נחזור לסיני. שכחתי את השיר. נחזור לסיני, נחזור לכל מקום, נקים שם סניף של הישיבה, אתה תהיה ראש ישיבה. טוב, שלום.